טיפ, הסכם ממון וצוואות במשפחה. הקמתם משפחה ואתם חושבים על היום שבו תשאירו את הכל מאחור, ואיך ייראה היום שבלעדיכם? במידה ואתם זוג ללא ילדים ורכשתם דירה ולא עשיתם צוואה, עלול למצוא עצמו בן הזוג שנותר לבדו מחלק שליש מרכושו המשותף עם האחים, הורים של בן הזוג המנוח, על פי דיני ירושה. כאשר אין צוואה הדדית שמגדירה את הציווי של כל אחד מבני הזוג הנותרים, עלולים להיטבע גם כשהם בטוחים שהם היורשים הטבעיים. טיפ, ערכו צוואה ושנו אותה בהתאם למצב המשתנה בחייכם. הסכם ממון מתקיים רק בחיי בני הזוג שכרתו אותו, ולאחר מוות הוא מתבטל. במידה ויש רכוש וממון שאינו משותף ובני הזוג רוצים להבטיח אותו, לעתים ההורים של צד אחד נתנו סכומים, דירה וכולי, ירצו להבטיח שלא יתחלקו בזמן גירושים. רק אם לא תוכח חזקת שיתוף בין בני הזוג על הנכס, רק אז יתקיים הסכם ממון שכזה. לדוגמה, הדירה שניתנה אפילו בירושה ומתנה, ובן הזוג היורש מזכיר את הדירה ולוקח כסף מהחשבון המשותף לשיפוץ או לתיקונים שותפים מהתקציב המשפחתי, ויוכח שעשה זאת, תהיה חזקת שיתוף גם על נכס שניתן בירושה ומתנה. במידה ואתם מתביישים או דוחים את השיחה עם בן הזוג בנושא הסכם ממון, תשאלו את עצמכם מהי באמת רמת התקשורת והאמון השוררים ביניכם, ותמיד כדאי להיוועץ עם אנשי המקצוע, עורכי דין, מגשרים ויועצים זוגיים. טיפ, תבקשו מהאקטואר לייעץ לכם ייעוץ פיננסי זוגי שיסביר בעדינות לבן הזוג בשיחה על תכנון מס והחזרים כיצד להימנע ממצבים שמניתי פה.